זה כנראה זכר. וזאת נראית לי נקבה, מה שכן, מאוד צעירים, משהו כמו 8-9 חודשים, דני יתקן אותי אם אני טועה. מה שכן, אני רואה גם שפיץ קטן שיוצא לזכר מלמטה, זה עוד לא ראיתי. הנה, אפשר לראות את השפיץ הזה פה. תראה כמה שהם יפים. דן, אתה זוכר אותם, דן? אה, לא, זה לא זה, סליחה. איפה היא? הנה זאת. צ'קרבורד טורכיז. זה הדגם שלו.